חברים, כאן איתי ריבים חבר שלי שר, תגיד שלום. הוא אוכל בינתיים פופקורן, לא יודע למה. אז בוא נשחק. שר, אתה נכנס אליי? יום שישי נו באמת. יא, אתה נכנס אליי? אתה לא מרגיש. יאללה. אתה נכנס. אחי, יש לי סקייטבורד. מה? לקנות תיבות? לקנות תיבות? איך יצא לי 2%? מוזר. טוב, יאללה, אני הולך לבית שלי, ברבנן. יש פה תיבה. יש לי תיבה, זה כיף לי. אומייגאד. עשה לי בית קברות. עוד 3, 2, 1, אתם תגירו את הבית שלי, הוא צפוף מאוד. טוב, תחסום, לא אכפת לי. למה נתקעתי? אוי, בגלל ש... יצאת משתמש. טוב, אני אשים את מה שקיבלתי, את הבית קברות. בוא נראה מה יש לי בתיק. זה רבנה מקרר ב-40 שקל. קרונה ב-100 שקל. ביטה ב-900 שקל. משהו כזה, כזה, איך קוראים? כן, אנחנו עדיין. אין לי פה כלום. שלא יהיה כחול. אין לי כלום. תחפש אותי את התמונה שלי. אוי, למה אני כל שניה נכנס? למה? דרקון המלך קוראים לי. יס. אני אשים את הבית. מה זה? אין לי כלום? אוקיי, לא נורא. למה זה כל חול? בוא נראה כמה צביעות אני אקבל. אחי, אתה יודע שיש לי כבר 17 מיליון מאמינים? במשחק, לא בערוץ. למה עשיתי לייב עבור? נו, אתה נכנס? מה? לא, במשחק. כן, תיכנס. למה מוחקת את המשתמש? רגע, רק תעשה כלום. תחכה לאמא שלי.
ממש. 2 מיליון צפיות, אחי. טוב, זה הסרטון.